שלום לכם, ברוכים הבאים. אתם נמצאים כאן בערוץ טוב. תעקבו אחרינו ביוטיוב ובאתר האינטרנט ובכל הרשתות החברתיות. נמצא איתנו עורך דין מיכאל דבורין, לשעבר היועץ האסטרטגי למשפט של מפלגת הליכוד. שלום לך, שלום אלן. מיכאל. היי, שלום וברכה, רנית, לך ולצופים. שלום שלום. מיכאל, אנחנו נמצאים ככה בתקופה מאוד מסעירה, ככה ערב יום הזיכרון לקראת יום העצמאות, כאשר החברה שלנו היא מאוד מאוד סוערת. דווקא בימים האלה, שימים שאנחנו צריכים לציין ולראות איזה סוג של אחדות, באמת דווקא בכלי התקשורת, האחדות או מאוד מאוד רחוקה, רחוקה מאיתנו. אני רוצה ככה לעמוד איתך על איזשהו אירוע שהיה לאחרונה, וזה בעצם ההפגנה מול ביתו של נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרן ברק, כאשר מחאת הימין הייתה שם, שיממה לאחר מכן כבר יצאו כל מיני קולות שונים שלא נשמעו בפועל במחאה, והקולות האלה ככה הדהדו בכל כלי התקשורת, הערוץ 12 וערוץ 13, כשבפועל נשמע טענה שהדברים האלה בכלל לא נאמרו, כמו אמירה שהייתה לאהרן ברק, ישרוף אותך האלוהים, שבפועל היא אמרה, כך מסתבר, ישפוט אותך האלוהים. מה יש לך להגיד על הדברים האלה, על העיוות הזה בכלי התקשורת? תראי, כלי התקשורת קודם כל זה לא חדש, אבל בוא נגיד בחודשים האחרונים ממש תפסו צדדים, וכבר הם לא מזכירים את זה, ולכן זה זולג גם לדיווח שאמור להיות לכאורה דיווח אובייקטיבי, כמו למשל דיווח על הפגנה. מה הבעיה שלכם לסקר את האמת? למה אתם צריכים להוסיף את הישרוף אותך? כי זה מלבה את האש, כי זה עוזר לאג'נדה, וכי האמת היא לא תמיד נר לרגלם. ראינו את זה גם למשל בדיווח על סיפור הורדת תחזית הדירוג של האשראי. אמצעי התקשורת יודעים היטב שיש הבדל מהותי בין הורדת דירוג האשראי לבין הורדת תחזית דירוג האשראי, ובכל זאת לא הייתה להם שום בעיה, וממש בכותרות, לכתוב שדירוג האשראי של ישראל ירד. אין כבר משמעות לאמת, כולם יש להם פוזיציה, אם זה אמצעי התקשורת המיינסטרים, אז הם משום מה רוצים לקדם את האג'נדה של האופוזיציה, או את האג'נדה של השמאל, נקרא לזה ככה. אם זה ערוץ 14 מצד שני, אז יש לו אג'נדה אחרת. אפשר רק להצטער על זה, כי זה אומר שהכיתוב ילך ויחריף, והוא לא רק יחריף, הייתי אומר, בצד הדעות, אלא גם בצד של איך אנחנו צורכים את התקשורת שלנו. אני ארצה לצרוך את מה שמתאים לדעתי, לעמדותיי, איפה שאני מרגיש בנוח, איפה שלא צורם לי באוזן לשמוע גם את הפרשנות של העיתונאי, כן, עיתונאים מהסוג של רביב דרוקר ואחרים, שלא מסתירים את העמדות שלהם, בכל רגע נתון הפרשנות שלהם זולגת לתוך העובדות שמנסים לייצר, ואני בתור צרכן לא רוצה לשמוע את זה, ולכן אני אלך למקומות הנוחים לי, ערוץ 14 וכו', כדוגמה, וגם להפך, אנשים אחרים לא ירצו לשמוע ב-14, ירצו לשמוע איפה שזה מתאים להם. מצד אחד זה כנראה תהליך הכרחי, אני לא רואה דרך להימנע ממנו, זה גם בעצם מה שקורה ברשתות, כל אחד בוחר את התכנים שהוא רוצה להיחשף אליהם, ומצד שני זה קצת מצער, כי זה באמת הופך אותנו ליותר, הייתי אומר, צרי אופקים, כלומר פחות אכפת לנו אפילו מה הצד השני חושב, וזה ודאי לא מפרה את השיח, אולי להפך מדכא אותו. ואתה, עורך דין דבורין, אתה בעצם רואה את הדברים, וגם בתור עורך דין שהצגת, לא אחת אני חושבת, את העיתונאי עמית סגל בתקשורת, ואתה בעצם מבין גם בנושא הזה של התקשורת. אני שואלת אותך, לפני שניגע בערוץ 14 ועוד ניגע בזה, מה אפשר לעשות בנושא הזה? זאת אומרת, יש את האתיקה של העיתונות, האתיקה המקצועית של העיתונות. אם אתה אומר שהאתיקה הזאת בעצם נפגמת, מופרת, שוב ושוב, והדבר הבסיסי שהאתיקה דוגלת בו זה האמת והבסיס לאמת, וזה מופר, אז השאלה היא, האם אין דרך משפטית לפעול בנושא הזה? תראי, יש דרך במקומות ספציפיים. זאת אומרת, אם למשל אותה אישה שקראה לאהרן ברק במגפון, ישפוט אותך אלוהים, וציטטו אותה כישרוף אותך אלוהים כדוגמה, או כל מיני דברים, אפילו ייחסו לשואה או דברים כאלה,
אז ודאי שפגעו בשמה הטוב, ויש לה עילה לפי חוק איסור לשון הרע, יכולה לתבוע את אמצעי התקשורת ולדרוש את אלבונה בפיצוי כספי והתנצלות, כן? כדוגמה. אבל אם את שואלת אותי שאלה יותר עמוקה, אם יש דרך מצד המשפט להשפיע על אופן הסיקור, הייתי אומר מלמעלה, אז התשובה כנראה חייבת להיות שאין. מפני שאם אין נפגע ישיר, אם מדובר בשקרים שהם לא כאלה שאפשר לגבות מחיר מיידי מאמצעי התקשורת, למעט, בוא נגיד, להעניש אותו ולא לראות את האמצעי תקשורת הזה, אז אני חייב לומר שאני לא רואה מזור גדול בבתי המשפט, אבל שוב, במקרים הפרטניים, ואני מייצג, ציינת לקוח אחד, אבל יש לי הרבה לקוחות, אני מייצג הרבה לקוחות שנפגעו מאמצעי התקשורת, מדיווחים מוטים, משקרים, מעיוותים במה שהם ניסו להגיד, פרשה אחת לא מפורסמת, פרשת הרב נמבורג, ואומרים עניב, שהביא ציטוטים חלקיים מההרצאה שלו, ועל ידי כך הפך לגמרי את המשמעות של ההרצאה שלו, והגשנו על זה תביעה נגד ערוץ 13, והוא נאלץ לפצות ולהתנצל וכו' וכו'. כך שאפשר להשיג צדק נקודתי מקומי, אני בספק רב רנית, אם יש דרך לתקן באמצעות זה את הדיווחים, ולהגיע לאיזושהי עמת מידה של אובייקטיביות, זה כנראה כבר לא יקרה, להפך, המצב הוא שהדברים הולכים ומקצינים. בוא נאמר שבשיחה מקדימה שאני ואתה ניהלנו קודם לכן, אחד הדברים שאתה אמרת שיהיה קשה להשיג את הצדק הזה, בגלל שכלי התקשורת, בעצם, סליחה, כלי מערכת המשפט, היא בעצם מוטה. עד כמה באמת הדבר הזה בעצם הוא מפריע, הוא מהווה באמת מכשול להשיג את הצדק? תראי, א', זה לא סוד, כלומר, אני לא פה מגלה את אמריקה, שמערכת המשפט היא קצת מוטה, הייתי אומר, לכיוון שמאל באיזשהו מקום, בטח, גם שמתי לב בפסיקות של לשון הרע, בסדר? זה לא סוד. אבל אלה הנתונים, וצריך לעבוד. אז אני אומר, מה שאפשר להשיג, משיגים. אבל בוא ניקח למשל דוגמה יותר מובהקת. נניח שאני באמת רוצה לתקוף את ערוץ 13 או משהו כזה על חריגה מרישיון, ואני יותר לבגץ, נניח נגד החלטה של שר, לסגור או לא לסגור את ערוץ 13 או את ערוץ 14 לשם השוואה, אני חושב שיש יותר סיכוי שבית המשפט העליון, הייתי אומר, כמו שעשה גם בעבר, ייתה לפגוע בערוץ 14 או בערוץ תקשורת ימני, נגיד את זה ככה, לעומת ערוץ תקשורת שמאלי. אין לי הסבר מובהק להגיד את זה, כי לכאורה יכולים להגיד לי, אבל זה יכול ליפול על שופטים כאלה או שופטים אחרים. אבל הניסיון האמפירי מראה שהפגיעות הגדולות בחופש הביטוי הראו דווקא לצד ימין ולא לצד שמאל. אפשר לראות משהו מזה גם לאחרונה, בכך שאנחנו למעשה לא מכירים אפילו כתב אישום אחד, שהוגש בשלושת חודשי המחאה האחרונים, והיו פה אין סוף חסימות כבישים לא חוקיות, שאנחנו יודעים שבעבר אנשים גם ישבו על זה במעצר עד תום ההליכים, גם קטינים, היה פריצה למשרדי קהלת, היו עוד השחתות, ובכל זאת אתה רואה שהפרקליטות והמשטרה מאוד מאוד מתונות, סובלניות, אני לא יודע, בשם הדמוקרטיה, ונשאלת השאלה אם הם יהיו ככה גם כלפי הצד השני, והרי אנחנו יודעים שנניח מהפגנות החרדים בירושלים, שהמשטרה מאוד לא סובלנית, ידעה נקרא לזה על העלה קלה ועל המכתזית, ויחס הוא אחר לחלוטין מהיחס שקיבלו מפגיני השמאל, ובעיניי זה לא בכדי. זאת אומרת, באיזשהו מקום המערכת המשפטית, בתת מודע שלה, ואולי בחודשים האחרונים גם בתוך המודע שלה, תומכת במחאה הזאת ולא רוצה למצות את הדין עם הפורעים, ולכן אתה נוצר מצב שהוא הייתי אומר בעייתי, של אכיפה בררנית, אכיפה סלקטיבית, כי אם אני ואתרנית נרד עכשיו לכביש וננסה לחסום אותו, אני מבטיח לך שיעצרו אותנו ויקחו אותנו לתחנה ויעשו לנו בעיות. אז כל אחד צריך לשאול את עצמו איפה הוא חי, והאם זה פייר במרכאות, האם זה שוויוני. אפשר גם להזכיר, מיכאל, את המחאה שהייתה השבוע מול רשת פוקס, שמיד חמישה מהמוחים מיד נלקחו לחקירה. כן, נכון, למדנו את הסיפור הזה, אני חושב שזה היה במוצאי שבת, בלי לדבר, חמישה אנשים שמו איזה שהם מדבקות על רשת פוקס, אני לא מת על ההתנהגות הזאת, אני לא בטוח גם שהיא חוקית, אבל אני כל הזמן משווה מה קורה בצד השני, ואם בצד השני משחיתים את משרדי קהלת, מתפרצים אליהם, שמים להם שקי פקל וגדרות תיל, ומונעים את הכניסה שלהם, כדוגמה, ועוד אין סוף מיצגים, וכל מיני, והשחתות על הכביש, ואין ספור דברים,
ולא עשו כלום, ולא עצרו אף אחד. בשבוע שעבר אני מזכיר לך שפרצו לתחנת משטרה, איפה אנחנו נמצאים בשביל לשחרר כמעט בכוח עצור, שנעצר בהפגנות מול הבעלים של ערוץ 14, אז אני עם כל הכבוד לא מקבל את האכיפה הבררנית הזאת, אני לא מקבל את זה שאזרחים סוג א' נניח, לא חוששים להפר את החוק, לחסום כבישים, את יודעת מה, גם להשחית ציוד כזה או אחר, ולעומת את אזרחים סוג ב' יחקרו אותם ויעצרו אותם, או ככה או ככה, צריך להיות פה שוויון בפני החוק במדינה הזאת. באמת הדבר הקשה ביותר, אני חושבת מיכאל, שבאמת אחד הדברים שקשה לי לשמוע גם כן כאשת תקשורת, זה באמת הקולות שנשמעים עכשיו בין היתר על ערוץ 14. זאת אומרת, אני כבר שמעתי אתמול או שלשום את איש התקשורת יעקב ברדוגו, שמדבר על כך שיש כבר פעולות מתחת לפני השטח, בשיתוף, כך לפי מה שהוא אומר, עם היועצת המשפטית לממשלה ויושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, כדי למצוא כלים לסגור את ערוץ 14. עכשיו הניסיונות האלה כבר היו... כן. לי אין דרך לאמת את המידע הזה, אבל אנחנו כן מכירים את המציאות. אבל זה לא רחוק מהמציאות. בדיוק. והמציאות היא שלפיד, למשל, אתר לפני הבחירות האחרונות ליושב ראש ועדת הבחירות, בדרישה להכריז שערוץ 14 הוא כלי תעמולה, הוא ארגון פוליטי, ולכן הוא צריך לסגור אותו, או לסתום לו את הפה וכו' וכו'. העתירה הזאת אמנם נדחתה, ואפילו הייתי אומר נדחתה על פניה או על הסף, אבל עדיין היא מראה משהו מאוד עמוק, והמשהו העמוק הזה, זה שאם הצד השני, השמאל, יכול היה או היה סותם את הפה לערוץ 14, בדיוק כמו שגדעון סער, כשהיה שר משפטים תקופה לא ארוכה, ניסה להביא הצעות חוק שיצרו את חופש הביטוי, הייתי אומר, ברשתות חברתיות. ואנחנו רואים גם מגמה דומה, דרך אגב, זה לא חדש, כי גם בארצות הברית נעשה איזשהו ניסיון להיאבק בדעות, הם קוראים לזה פייק ניוז, אבל אף אחד לא יודע אם זה פייק ניוז או לא, ברשתות החברתיות, והשמאל מהבחינה הזאת היה מאוד מאוד רוצה לשלוט בתכנים שמועברים לציבור. הוא היה רוצה הוא לקבוע את הנרטיב עד הסוף. עכשיו, כיוון ש... הערוצים הממלכתיים, הוא היה עושה את זה כמובן בערוצי 11, שזה בכלל סוגיה בפני עצמה כי זה ערוץ ציבורי, אבל 12 ו-13 היה קובע נרטיבים, היה מחליט מה מותר לנו ומה אסור לנו, מה נעים ומה לא נעים. ועכשיו יש את ערוץ 14, אז אנשים לא מתאים להם לשמוע את זה, והם עוברים לערוץ אחר, שלא מגיש להם את זה בצורה שהם לא אוהבים לשמוע. אז ברור שזה מפריע, יותר מזה, אני גם לא אתפלא אם מאחורי הניסיונות שהלכו והתגברו, לפגוע בערוץ 14, מן הסתם, יעמדו גם מתחרים עסקיים, כי אף אחד לא אוהב שעוזבים אותו צופים, זה פחות כסף בפרסום, זה פחות תהודה, ואף אחד לא אוהב את זה. אז גם זה לא יפתיע אותי, אם מאחורי כאילו הניסיונות של הפוליטיקאים עומדים גם גורמים עסקיים, ובכל מקרה המגמה הזאת צפויה ללכת ולהתגבר, ככל שערוץ 14 ילך ויתחזק. זה לא רק פוליטיקאים הרי מיכאל, זה גם, אתה יודע, אנשי תקשורת בעצמם, כמו רביב דרוקר, שנושא מונולוג, גם כן, עם קולות בסגנון של לסגור את הערוץ, אבל בוא נגיד ככה, חוץ מזה שאני ואתה ככה נקונן על המצב, או אולי אני יותר, בוא תגיד לנו אולי, מה אפשר לעשות בנושא, זאת אומרת, בקטע של אולי, מה הבעלים של ערוץ 14 יכול לעשות, או מה מוחים ש התקשורת, המיינסטרים התייצאה נגדה, מה הם יכולים לעשות, אם אפשר ככה לקבל איזשהו טיפ או יצא? אני אגיד לך משהו, בסוף כל הערוצים האלה כולם פועלים על פי זיכיונות ורישיונות, ולכן גם הדרך לפגוע בהם, בין היתר, היא באמצעות פגיעה או נטילת הזיכיון והרישיון. מה שיכול לעשות, לא יודע אם הבעלים של ערוץ 14, אבל מה שהפוליטיקאים של המחנה הלאומי צריכים לעשות ומצופה מהם לעשות, זה לצפות מראש, הייתי אומר, את המקומות שבהם הצד השני ירצה ללכת על מנת להגשים את משאלותיו, לסגור את הערוץ הזה, את גלי ישראל, אולי גם אתכם בעתיד, אני לא יודע, ולצפות את זה ולשחרר את החסמים השונים. אם לצורך העניין מישהו צופה שיתענו על ערוץ 14 שהוא מפר את הרישיון או מפר את הזיכיון שלו מכל סיבה שהיא, אז צריך לשחרר את החסמים, צריך לגרום לזה שלא יהיו חסמים כל כך גדולים, כדי שאחר כך אפשר יהיה לתקוף את ערוץ 14 ולהגיד אותה לא עומד בהם ולכן נסגור אותך. זאת
אומרת, זאת הדרך הליברלית, הדרך הקפיטליסטית, כמה שפחות חסמים, וכמה שיותר לתת לציבור, לשוק, לדבר, ואז אני בטוח שלערוץ 14 לא יהיה בעיה, כי המגמה של ההתחזקות שלו רק תלך ותגבר. אבל שוב, אני אומר, אם אני מסתכל מלמעלה, אני לא בטוח שזה טוב שהימנים יראו ערוץ 14, והשמאלנים יראו ערוץ 12 ו-13, ולא יהיה ביניהם שיח. זה אולי לשיחה אחרת, פילוסופית יותר, אבל לאן הגענו שכל אחד כן בוחר רק את האמצעי תקשורת שלו, מתעלם מהאחרים, ואז יוצר לעצמו איזושהי תמונת מציאות שהיא לא מלאה. אני מסכים שהערוצים האלה כן יודעים להעביר תקשורת, אבל המסגור וכל הדברים האלה פוגע ביכולת של הצרכן לקבל את התמונה המלאה ולגבש לעצמו את דעתו העצמאית. טוב, אתה יודע, בסופו של דבר זו הדמוקרטיה שעוברת מהרחוב כנראה לשלט. בכל אופן, מיכאל, תודה רבה על הדברים. אולי אני מציעה לך ככה להתחיל לשמן את גלגלי המשפט, יהיה לך אולי עבודה בשנים הקרובות בנושאים האלה. אז תודה רבה, תודה רבה לך. תודה לכולם. תודה רבה לכם הצופים בבית, תמשיכו לעקוב אחרינו באתר האינטרנט וביוטיוב, אנחנו כאן, תודה.